לצערנו הרב, ברשות הרבנים החשובים שנמצאים פה, הרב אמנון היקר, ולא בפניכם, רבנים חשובים, אחים יקרים ואהובים, הקדוש ברוך הוא השאיר אותם פה 3 שבועות. מה העניין? לכאורה, אלא מה, 3 שבועות האלה בעצם לימדו אותנו את היופי של עם ישראל. מה שאני ראיתי שבחורים ובחורות מקבלים לעיון לרפואתה. מה שאני בעיניי ראיתי כמה אנשים שמתחזקים. מה שהבנתי שברשתות החברתיות זה הגיע למאות אלפים של אנשים שלקחו לתשומת ליבם עוד מצווה, עוד שבת, עוד ברכות, עוד צניעות, עוד תפילין. כל אחד ואחד לפי היכולות שחנן אותו האלוקים. וכולם לעשות נחת רוח לבורא עולם להצלחתה של אותה ילדה נפלאה נשיאה. שבסופו של דבר הקדוש ברוך הוא החליט לקחת אותה כקורבן, ממש קורבן על עם ישראל. אבל מה שאני רוצה ללמוד פה, רבותיי יקרים, זה מה שהיא עשתה הילדה הזאת ב3 שבועות האלה, שהיא לא הייתה איתנו בהכרה, אבל היא זכתה לעשות את הקירוב הגדול ביותר שאפשר, לקרב יהודים לאבינו שבשמיים. ואני רוצה ללמוד ממעשיה. אין מה להספיד אותה, כי היא הייתה כל כך נקייה. על מה נספיד אותה? שהיא לא דיברה לשון הרע, בוודאי, היא לא הייתה הגיעה לגיל של אבא אבינה בכלל להגיע למצבים האלה. היא עלתה בסערה השמיימה, ואמרתי את זה ברוויה, שכשילדה כזאת נפלא קידוש השם, קוברים אותה יחד עם הבגדים שלה, ולא עושים לה טהרה. במקרה הזה עשו לה טהרה, כי כבר היא הייתה נקייה מאדם, אבל אם חד ושלום בן אדם נהרג, קוברים אותו יחד עם אדם שהוא נרצח בו. לעורר זעם למעלה בשמיים. הילדה הזאת היא עלתה בסערה השמיימה וקבעה. העוול היחיד שהיא חטאה זה שהיא גרה בארץ ישראל, והייתה אישה יהודייה שרצתה לגור בארץ ישראל. אבל אני רוצה ללמוד, רבותיי יקרים, בזמן הקצר שיש לי פה לדבר, לשכנע אתכם, לשכנע כל אחד ואחד. לשאוף להגיע למקום הכי גבוה שאתה יכול. טוב ללכת לבית האבל וללכת לבית המשתה, כי זה כל האדם. מה יש בבית האבל? אין פה בירה, אין פה וודקה, אין פה רדבול, אין פה דברים מעניינים. מה יש פה? דברי תורה. מה יש בבית האבל? בבית האבל ילמדו אותך יהודי יקר, מה תכלית הבריאה? תכלית הבריאה זה לא בית המשתה. תכלית הבריאה זה בסופו של דבר לרגע שאדם יעמוד לפני השם יתברך וייתן דין וחשבון. כולם חושבים שהדין וחשבון יהיה לפי המעשים שלנו. עשית תקבל, לא עשית לא תקבל. אבל זו טעות. זה ממש לא נכון. רבי יוחנן בן זכאי, שרגע לפני פטירתו אמר, אני יודע, יש לי 2 דרכים, גן עדן ולהפך. אני יודע לאן לוקחים אותי, מה זה אני יודע? רבי יוחנן בן זכאי, מה שכבר המשנה מספרת עליך זה דברים, זה לא יאומן כי יסופר. לא השארת פינה וזווית בתורה הקדושה שלא למדת. איך אתה לא יודע לאן אתה הולך? שאלה עצומה. אוי ואבוי, אם הוא לא יודע, מה אנחנו נגיד? אלא שבאמת המקום של רבי יוחנן בן זכאי, יש 2 הסברים. הסבר אחד הפשוט, הוא רצה ללמד את תלמידיו, אל תהיו בטוחים בעצמכם, שלא יהיו בטוחים בעצמם עד יום מותם. אבל ההסבר השני שמעתי, שרבי יוחנן בן זכאי ידע בדיוק מה הוא עשה. הוא ידע את התורה שהוא למד, את המצוות שהוא עשה, את הקדושה וטהרה שהוא היה בה. אבל הוא לא ידע מה הוא היה כן מסוגל. יכול להיות שישפטו אותך בעולם הבא על ספרים שיכולת לכתוב ולא כתבת, על יהודים שיכולת לקרב ולא קרבת, על תורה שיכולת להפיץ בערבים ולא הפצת, על בתי מדרש שיכולת לבנות ולא בנית, על דברים עצומים ונוראים שיכולת לעשות ולא עשית. ישמידו לך יהודי יקר, נתתי לך רולס רויס, נסעת כמו פיאט אונו, כמו איזה מכונית טרנטה. נתתי לך רולס רויס, תן גז, תנצל את הפוטנציאל שלך, תשאף קדימה. תראו את הילדה הזאת, היא זכתה בפטירתה לקדש שם שמיים בערבים. איזה לבעיה שהייתה פה, איזה מי לא התרגש לראות את כל כך הרבה אנשים שנקבצו כולם בהולך כדי לכבד אותה בדרך האחרונה שלה לבית העלמין. כולם ליבם יצא לחזק ולהתחזק, רבנים שבאים לנחם בכל הארץ, וכל הארץ רוצים לבוא ולנחם. אנחנו צריכים ללמוד מזה, רבותיי היקרים, שכל אחד ואחד מאיתנו, ולצערי הרב אני יודע שיצר הרע פשוט מאוד מכחיש את כוחכם.
מכחיש את כוחכם. זה צריך להיות פה, המקום הזה לא אמור להיות קרוונים. אמור להיות בית מדרש וגאון ותפארת, תל פיות, שכל הפיות, כל התפילות, אנחנו צריכים להיות מאוחדים, לבנות ולבנות ולבנות ולעשות דברים גדולים. כל אחד מכם לא יודע את הפוטנציאל האדיר שאלוקים טבע בו. ולפעמים, לא לפעמים, היצר הרע הגדול ביותר בעולם זה לא יצר הרע של עריות. 7 יפול צדיק וקם. בואו נראה אם חשבתם על זה פעם. צדיק נופל 7 פעמים וקם. כמה הרשע נופל? פעם אחת. פעם אחת. צדיק נופל 7 פעמים. כמה הרשע נופל? פעם אחת? מה, זה לא פייר, אחי. זה לא פייר. ההוא חגג חגיגות, נפל הלך למועדון 7 פעמים, ואללה, אני קורא לו צדיק. הרשע היה שם פעם אחת, אני קורא לו רשע. מה ההבדל ביניהם? הרשע לא קם. הרשע לא קם, בדיוק, זה ההבדל. הרשע נפל פעם אחת, יצר הרע הכי גדול בעולם, אתה יודע מה הוא? הרבי, מה היצר הכי גדול בעולם? מה זה לא לקום? לא, לא ייאוש, לא ייאוש, לא ייאוש. יותר גרוע מייאוש. מה היצר הכי גדול בעולם? לא להאמין בעצמך. איך? לא להאמין בעצמך. עצבות נובעת ממשהו. עצלנות נובעת ממשהו. אני לא יכול, אני קטן. אני קטן. תדעו לכם שזה היצר הכי גדול בעולם, שאומר לך אתה קטן. יש לי עכשיו עסקה של 70 מיליון שקל. לקנות שטח ב-70 מיליון שקל, 3 דונם. זה בלי מע"מ. זאת פלוס מע"מ 80 מיליון שקל. מי נותן לי יד, הולך איתי יד ביד עכשיו לסגור את העסקה? הילדים כולם מרימים ידיים, מבוגרים כולם מורידים ידיים. למה אתה לא יכול להביא 70 מיליון שקל? אני מבטיח לכם שכל אחד יכול להביא 70 מיליון שקל. אם אתה הולך יד ביד עם בורא עולם, יד ביד בורא עולם, אתה יכול להביא. אתה יכול להביא 70 מיליון שקל, 80 עם פלוס מע"מ. בחשבונית פלוס מע"מ. פלוס 18% זה 82 מיליון שקל. כדי להגיד תורה ולדירה, לא בשבילי, לא בשביל הבית שלי. לעשות נחת רוח לבורא עולם. אתה לא קטן, יהודי יקר, תפסיק להגיד אני קטן. תפסיק להגיד אני לא מסוגל. תפסיק להגיד אני לא יכול לדעת 4 חלקי שולחן ערוך. תפסיק להגיד אני לא יכול להביא כסף להחזיק תורה. אתה לא יכול להחזיק תלמידי חכמים? אתה החלטת לצאת לעבודה, אתה עובד, אתה מביא פרנסה. תביא אותה כבר בחבילות, אחי, מה אתה מביא אותה בקצופים? מה אתה מביא מספרים של 20,000 בחודש? 20,000 זה הרבי מלובביץ' אומר שפרנסה זה לגויים. יהודי מגיע להם השירות. כך אומר הרבי מלובביץ', אני מאוד מחזיק מהשיטה הזאת. אתה יהודי, אתה בן של מלך, מה אתה מבקש פרנסה? מה זה 20-30 אלף שקל בחודש? תבקש להחזיק 10 אברכים תלמידי חכמים. זה לא בשבילי, בשולחני אני אוכל. רק כמו שרבי אלעזר בן פדת, אמר לקדוש ברוך הוא, זהו דיינו? אמר לו, תראה איזה נערות של הפרסמונים אני נותן לך, אמר לו מה זה, זהו? אמר לו רבי אלעזר בן פדת לקדוש ברוך הוא, אני מבקש מישהו שאין לו, אני מבקש מישהו שיש לו. רבותיי יקרים, אני רוצה להעביר לכם מסר מאוד פשוט. לעולם יגיד אדם מתי הגיעו מעשיי, למעשה אבותיי, איזה אבותיי? תגידו, זה לא נשמע לכם קצת הגזמה? אני יכול להגיע לאברהם, יצחק ויעקב? אני גל כהן הקטן משכונת התקווה, שהיה משחק כדורגל בשכונה, יהיה אברהם, יצחק ויעקב. איך אני אגיע לאברהם, יצחק ויעקב? איך? זה רחוק מן הדעת. הם אדירי עולם האנשים האלה. אנשים גיבורי חיל, עושה דברו, מי אני שאני אגיע לאפס כנסוליהם בכלל? אתה אל תשאל שאלות, אתה תשאף. אל תשאל שאלות. תשאף להיות גדול. תפסיק להגיד אני קטן. אל תעש עצמך רשע. אתם יודעים מה אומר הרמב"ם בפסיכולוגיה? אני לומד את הפסיכולוגיה כדי לנסות להבין את נפש האדם. מה זה אל תעש עצמך רשע? הרשע נפל פעם אחת, מה הוא אומר? אני רשע, אכלתי אותה, מסכן. הוא נשאר שם, הוא נרכב שם, והוא נשרף שם, והוא אבוד שם. הוא לא מאמין בעצמו. הוא לא מאמין בעצמו. אבל הצדיק נופל וקם, הוא אומר אני צדיק. אומר הרמב"ם, בחיים שלך אל תגיד על עצמך אני רשע. אל תגיד אני רשע. תגיד אני צדיק. וממילא אומר הרמב"ם בפירוש המשניות, כיוון שאתה תאמר אני צדיק, אתה תרגיש צדיק, תחשוב כמו צדיק ותתנהג כמו צדיק, כי בסופו של דבר אתה תדע שזה לא מכובד ולא יפה לאדם כמוך בדרגה שלך להתנהג בצורה אחרת. אז אני מבקש מכם רבותיי, יש פה עוד רבנים שמדברים,
אני לא יודע כמה זמן שאני מדבר, אני אף פעם לא מכינים אותי, זורקים אותי למים. עד 8. מה שעכשיו? 28. לא. 5 דקות. אני עוד 5 דקות, אני רוצה לשכנע אתכם בכמה וכמה דברים. ובעזרת השם, למשפחה יקרה, אני אומר. אתם יוצאים, יש לכם עכשיו בעזרת השם מסע לעילוי נשמתה של נסיעה. זה דרך, זה משהו חדש בחיים שברוך השם חדש. נסיעה עד עכשיו דאגתם לה מבחינה רוחנית. אתם האחים, מתנות, בואי מאמי, בואי מונגוגו שלי, בואי ילדה שלי. האבא דואג לבת שלו, הדוד מאמריקה שולח למתנות. עכשיו אי אפשר לשלוח למתנות. האמא. או האמא, כן? זה מצחיקה. שתהיה בהם, בחרו מצבה, אז האמא אומרת ככה, אני לא יודעת איזה מצבה הייתה אוהבת, כאילו שבוחרים מצבה לילדה, זה כל כך כואב לחשוב על זה. היא חושבת איזה מצבה נסיעה הייתה רוצה. כן, זה מחשבה, אבל אני אומר לכם עכשיו, זה לא משנה לה. זה לא משנה איזה מצבה, אחי. זה משנה כמה אנחנו נעשה למען להביא את הגאולה. ואתם יכולים להביא את הגאולה. מי שנמצא פה בחדר, הבחורים הצעירים והיפהפיים, הרב נתן בצלאל הצדיק, אני אומר לכם, בפוטנציאל אתם יכולים לעשות מהפכה בעם ישראל. מהפכה בעם ישראל. ומי שלא מאמין בזה, יצר רע עושה לך בספר, אחי. אתה צריך לדעת ולהאמין באמונה שלמה. מתי הגיעו מעשיי למעשי אבותיי אברהם, יצחק ויעקב. כל אחד ואחד מכם יכול להפוך את העולם, להפוך את העולם. אני לא צוחק איתך, אחי יקר שלי. כל אחד מכם יכול לעשות מהפכות בכדור הארץ בתורה, ביראת שמיים, במצוות, במעשים טובים. תראו את חמדת שמעון. ממש חמדת שמעון. זה חמדה של השם יתברך. רק צריך פה בעזרת השם להרים פה בניין, זה לא... מה זה קרבנים? למה אנחנו בקרבנים? מה זה קרבנים? מה מברך את אלחנן? אלחנן וכל הגבוהות, ברוך השם, יוזמה של כמה אנשים, תראו איזה מפעל כביר של מניינים, של תורה, של כמה מני יש מרבה יש במקום הזה. כל אחד ואחד מכם יכול לעשות את זה. כל אחד ואחד יכול להקים בניינים, לגאון ותפארת, להקים ישיבות, להקים סמינרים, להקים דברים טובים. ישיבת פונביץ' המעתירה הוציאה מתוכה ראשי ישיבות למאות ולאלפים. ב-DNA החדירו להם, אבל שרב ב-DNA בחור מגיע, הייתי פעם בחתונה של דן גרטלר, אומר לך את האמת. החבר'ה מהישיבות האלה באים אליי, מבקשים ממני ברכה, מה הם מבקשים ברכה? רב, ברך אותי להיות גדול הדור. ברך אותי להיות גדול הדור. כל אחד ואחד, בחור ישיבה, באים להיות גדול הדור. והבחורים הרגילים הבאים אליי, מבקשים ממני ברכה, שיהיה לי טעם בלימוד. שיהיה לי טעם בלימוד. מה זה טעם בלימוד? תהיה גדול בישראל, תהיה ענק בישראל, תחשוב בגדול. ומי שחושב בגדול, השם נותן לו בידו את ההצלחה ואת כל הסיבות הטובות והנפלאות כדי להיות כאחד גדול. לכן רבותיי יקרים, האהובים שלי, בכל דבר תשאפו תמיד, להעלות את המספרים בכיוונים גבוהים. להעלות את המספרים בכיוונים גבוהים, לקדש שם שמיים, פרשת השבוע. ולא תחללו את שם קודשי ונתקשתי בתוך בני ישראל. לקדש השם שמיים ברבים. בחוץ, העולם עומד. השמאלנים, לצערי הרב, הפרחחים האלה, מכפישים את התורה הקדושה בכל אתר ואתר, אבל הם לא מצליחים. הצעירים איתנו. נכון שהצעירים איתנו? צעירים אוהבים את השם. צעירים מניחים תפילין. הם לא מצליחים לחלחל את הרעל. וברוך השם, עם ישראל בתפארתו. הם אוהבים אותנו. הייתי ישבו בזה, עשיתי שיעור בפתח תקווה, לעילוי נשמת הבחור שנרצח שם. 2,500 צעירים, חילונים. 2,500 צעירים חילונים באו לשמוע דברי תורה. נשלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם, ולא צמא למים, כי אם לשמוע דברי אלוקים חיים. עם ישראל צמא. מי הרבנים של כל הצעירים האנשים מתקרבים? אתם צריכים להיות הרבנים שלהם. אתם בחורי ישיבות, אתם האברכים שיושבים פה, אתם התלמידי חכמים שיושבים ועמלים בתורה. ממכם תצא התורה לכל העם הצמא שבשדות. יש מאות אלפים של צעירים וצעירות שרוצים לחזור בתשובה ולהתקרב לאבינו שבשמיים. הם צריכים רב או רבנים שיעודדו אותם, שיקרבו אותם, שירימו אותם בעבותות האהבה. יביאו אותם בעזרת השם, יקרבו אותם בעבותות האהבה לאבינו שבשמיים. ומי זה תלוי? בנו, אחים יקרים, בציבור החרדי. הציבור החרדי שיעיר פנים, ייקח טלפון, כל אחד ייקח בן אדם. ראית פה חילוני עובר ברחוב, תיגש אליו שם, נשמה תאורה שלי, אתה רוצה להניח תפילין? אל תפחד, הוא ירצה להניח תפילין. אתה רוצה ללמוד איתי שתי משניות בבקשה? שתי שניות ללמוד ביחד. אתה רואה פה בן אדם עכשיו שככה, הוא לא מכיר את המקום, אתה צריך עזרה, בוא אני אעזור לך. תאיר פנים, לא צריך לצאת מבני ברק, פה בבני ברק. אתה רואה בחור חלש, יש פה בחורים שמסתובבים ברחובות ביום חמישי פה בטוסטים אצל משה.
תלך שם, אתה רוצה לעשות זיכוי הרבים, לך לשם תתפוס בחור, תלמד אותו משנה. בבקשה רבותיי היקרים, אין למעלה ממזכי הרבים. אין למעלה ממזכי הרבים. נשיאה זכתה בפטירתה ובחייה, בשלושה שבועות האלה שהיא נלחמה על חייה, זכתה לזכות את הרבים. אני מברך ומתפלל לבורא עולם. יהי רצון שאתם קהל קדוש, שיהיה בעזרת השם חלקכם מאותם מזכי הרבים שמפיצים את אור השם יתברך בכל העולם ונקדשתים בתוך בני ישראל. מה זה נקדשתי בתוך בני ישראל? לקדש שם שמיים ברבים, בהליכותינו, בתורה שלנו, במצוות שלנו, במעשים הטובים. יהי רצון. נשיאה הצדיקה הזאת עכשיו עומדת תחת כיסא הכבוד, בתפילה לפני השם יתברך, שתתפלל קודם כל למשפחה היקרה, שהם בעצם מרגישים את החיסרון שהיא חסרה להם בבוקר, חסרה להם ביום או בלילה, שתעמוד בתפילה למען המשפחה, להורים היקרים, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן להם רפואה לנפשם ונשמיים ינוחמו. בעזרת השם אנחנו בתור קהל מקבלים על עצמנו ביותר בעזרת השם. רגע, מה אתם אומרים? לסגור את העסקה של 70 מיליון או לא לסגור את העסקה של 70 מיליון? מי מוכן להיות ערב איתי? אני משכן את הדירה שלי בשביל זה, מי מוכן להיות משכן? אני מאמין לזה, הרב מויאל 50 שנה צדיק הזה מזכה את הרבים, הולך מקרב יהודים לאבינו שבשמיים, בן תורת יוסף, מזכה את הרבים. גם הרב נאסר שהיה פה תראו להם, זה שני אנשים בערכים. בואו, יש פה את הרב וברוך השם שמזכה את הרבים בכל אתר ואתר. בואו נלך בדרכם בעזרת השם, נעשה מהפכה הרב נתן, הולכת על העסקה או לא הולכת על העסקה, כן? אני אומר, מכינה מכבודם, יש אימפריה, ראית את ויז'ניץ איזה אימפריה בנו? בנס איזה אימפריה בנו? גור איזה אימפריה בנו? מה איתנו? מה איתנו? צריך לעשות קומפלקס אחי של משתבח שמול העל, שכל העולם כולו ינעל שם העולם של תורה, בעזרת השם להגדיל תורה ולהדירה, להפיץ את אור השם יתברך בכל העולם כולו. מברך ולשמיים תנוחמו, מברך את המשפחה היקרה, את כל הצדיקים שבאו לכבודה של נשיאה. יוסף אדוני לכם בכם 1000 פעמים, מברך אתכם כאשר דיבר לכם. בעזרת השם, בירושלים תנוחמו, נזכה בעזרת השם לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן.